חברים, בסרטון הזה אני רוצה להסביר על השבחות בדפוס. בגדול אני רוצה להסביר קצת על פנטונים, ממש מילה אחת, וכיצד לסגור קובץ PDF במידה ואתה צריכים לבצע גימורים כמו לקה סלקטיבית או פויל זהב, פויל כסף וכו'. אני אנסה לחסות לכם את זה גם באילוסטרטור וגם באינדיזיין כדי להיות כמה שיותר יסודי וכדי שזה יעזור לכם. בואו נתחיל קודם כל בדוגמאות. אז פנטונים זה דבר כזה, כל צבע בדרך כלל שמדפיסים בדפוס, בין אם זה בלייזר או בדפוס אופסט, נבנה בעצם מ4 צבעים שונים, CMYK, שזה בעצם השחור, צהוב, ורדרד, שזה המג'נטה, והסיין, שזה התכלת. ערבוב של כולם יכול ליצור בעצם כל צבע. באינדיזיין ממש פשוט להסביר את זה, אם אני אצור פה מסמך חדש, וניצור פה תיבה ולבחר איזשהו צבע רנדומלי, אתם יכולים לראות בחנות קולור שיש פה מתכון בעצם שמכיל את זה. אז הקרק הטורקיזי הזה מורכב בעצם 100% סיין ו-67% של ילו. אם אני ארבה פה עוד צבע, יש פה עוד פלטה שתצטרף לזה, יש פה גם שחור. אז זה בעצם 4 הצבעים. הבעיה בדבר הזה שלאורך זמן, הדפסות מאוד ארוכות, הצבע יכול טיפה להשתנות, וכל מה שמדפיסים במקבצים, זאת אומרת לא באותו היום אלא בימים שונים, תקופות שונות, שנים שונים, במדינות שונות, הצבע בכלל יכול להשתנות. אז כדי שזה יהיה עקבי והמותג יוכל להישאר עם אותם הצבעים שלא משתמשים במשהו אחר, צבע שהוא מוכן מראש, צבע שלא מתערבב בזמן הדפסה אלא שהוא כבר מוכן, לזה קוראים פנטון. פנטון זה היצרן הבינלאומי שעושה את כל הצבעים האלה. יש שם סטנדרטים מאוד גבוהים. פנטונים מוכרים את המניפות צבעים האלה שלהם שמציגות איך כל צבע שלהם יכול לעבוד על ניירות שונים. אז זה דוגמה נייר שנקרא Solid Uncoated, זה אומר נייר ללא ציפוי, ותוכלים להיות שיש לו את החספוס הזה, הוא מתאפיין בסוג של חספוס כמו נייר של ציור. דומה לזה, אם תבקרו בבית דפוס תוכלו להיות השפע של דוגמאות כאלה. אז אם יש לכם את המניפה הזאת וישבתם על הלקוח והוא בחר גוון מסוים מהדבר הזה, אפשר למצוא את הצבעים האלה מוכנים בתוך התוכנות של אילוסטרטור ואינדיזיין, כל עוד הן מעודכנות, ואתם יכולים להשתמש בגוון הספציפי הזה. אז קודם כל נתחיל מהדבר הזה. אז לשם כך נגיד הלוגו שלנו הוא זה שצריך לקבל את זה. אז יש לי פה לוגו באילוסטרטור, בוא נעשה לו copy paste לאינדיזיין, אז זה הגיע כצורה וקטורית פשוטה. בואו ניקח את חלונית סוואצ'ס, אני אצניע רגע את כל שאר החלוניות. תוכלים להישאר איתה בתצוגה הזאת, ככה אני יכול לראות מה זה צבע פרוסס ומה זה ספוט, כאילו פנטון, או שתוכלים לשנות את הרשימה פה ללארג' ולראות איזה כמו באילוסטרטור. אני אעשה רשימה גדולה. איך להוסיף לפה? אתם עושים דבר כזה. לא הכי אינטואיטיבי, אתם נכנסים לתפריט, ואז New Color Swatch, ואז יפתח לכם החלונית הזאת, פה במקום Color Mode CMYK, אתם פשוט גוללים ויש לכם פה את כל הספריות האלה. אז אם דוגמה, אני חיפשתי בספר של פנטונים של Uncoated, שזה צבעים ללא ציפוי, נייר ללא ציפוי, אז אני אבחר את זה, אם זה עם ציפוי אני אבחר את זה. אז תראו לסוג נייר. ופה אני יכול להקיש את השם של המספר שלי, אם זה אם זה היה דוגמה 1-1-2, whatever, אז הנה הצבע הספציפי הזה. עכשיו, אני לא יכול לצלם כרגע את הספרי פנטונים שלי, אבל זה בערך הרעיון שיש לכם פה. אז אתם מוצאים את הגוון הספציפי, אתם עושים פה add, done, והוא יצטרף לכם פה לפלטה. ברגע שאני אסמן את הגוון ואני אעשה לו קליק, אז הנה הצבע בשימוש. לעתים קורה כאשר אתם מושכים צבע מהפנטון שם, אז הוא לא מגיע כפנטון, לפעמים הוא מגיע פשוט כצבע פרוסס. איך אפשר לדעת את זה? אם מופיע הריבוע הזה של 4 הצבעים, משמע שזה פרוסס. סתם כל מיני תופעות מוזרות שאין דיזיין. אז איך תסדר את זה? תעשו דאבל קליק על הצבע עצמו, ופה איפה שלמעלה כתוב פרוסס, תחליפו את זה לספוט. את הצבע תוכלו להשאיר או לשנות, זה לא כזה קריטי, אם ככה קובעים מדפוס מראש מה הצבע של הפנטון. בגלל שניתן לו באוקיי, הצבע פה יראה תקין, אבל תוכלו לראות את התוספת של האייקון כאן, שזה אומר שזה צבע ספוט. שזה. עכשיו בואו ננסה להוסיף לדוגמה עוד צבע אחד, מהפלטה, עם color swatch. בואו נלך נגיד ל-metallic coated. ונבחר נגיד איזשהו צבע מטאלי מגניב, נגיד את זה, תן לו ב-add, אוקיי, ויש פה את זה גם. עכשיו אני לא תמיד בטוח למה חלקם מקבלים את האייקון המיוחד לזה וחלקם לא, והכנסתי את זה לעומק, אבל כך בגדול אתם מוסיפים פנטונים שונים בהתאם לספריית הצבעים שיש לכם. באילוסטרטור הסיפור הזה נראה קצת אחרת. במקום לעשות חדש, כי אין לכם פה את כל האפשרויות האלה שיש פה, אוקיי, אתם נכנסים פה לספריית הצבעים, ואז יש לכם את זה כאן. צריכים ללכת ל-Color Books, והנה כל הפנטונים שלכם. אז בואו נלך נגיד ל-Solid Coated, ונבחר פה גוון, והנה הוא יתווסף.
או, אוקיי, עכשיו נזכרתי למה טעיתי. זה פשלה שלי, אני מתנצל לגמרי. יש צבעי פנטון שאפשר להרבב אותם עם CMYK, זאת אומרת, עם פרוסס, זה למה זה מופיע ככה. אז יש CMYK coated ויש solid coated. אני מתנצל על הבלבול הקטן הזה. אז ברגע שנבחר נגיד solid coated ונבחר נגיד צהוב או משהו, אז יכולים להיות שיש לו את האייקון הקטן הזה. אני לא עושה כל כך הרבה פנטונים בחיים שלי, אז לפעמים אני שוכח. עכשיו, באילוסטרטור אתם תקבלו את האייקון הקטן הזה ליד, הצבע הספציפי יופיע משולש קטן ונקודה בתוכו. זה אומר שזה צבע מיוחד, שזה צבע פנטון וזה לא צבע בשביל פרוסס. אז ככה אני יכול לסמן אותו. ברגע שאני אשמור את זה כקובץ PDF, בין אם זה מתוך אילוסטרטור או מתוך אינדיזיין, הפנטון הזה יצטרף אוטומטית לתוך הקובץ, ואפשר להעביר את זה לדפוס, הם כבר ידעו לחלק את זה לגלופות המתאימות ולהדפיס את זה. הנושא הבא שאני רוצה לעבור עליו זה השבחות שונות. אז זה נקרא פויל כסף, זה פויל זהב, עוד פויל זהב כלשהו, וזאת בא, זאת בא, וזאת בא. את כל הדברים האלה גם מבצעים בדפוס, אפשר לבצע את זה גם בארץ, לא מסובך במיוחד, ואפשר להכין את הקבצים מראש. בפשטות אפשר לעשות זה ככה, תוכלו להכין את כל הכרטיס ביקור שלכם כמו שצריך, פשוט בלי הדברים שצריכים לקבל את ההשבחה המיוחדת, כמו זהב, הכסף או הטבעה, בלעדיהם, ולשמור את זה כקובץ דפוס, ולהכין עוד קובץ PDF עם דווקא כל האלמנטים שצריכים לקבל את הגימורים האלה, ואפשר להכין את זה גם כקובץ אחד ופשוט לחלק את זה. ואז אנחנו בעצם נשתמש בספוט קולור או בפנטונים רק כדי לסמן את זה, אבל צריך להתקן את הדפוס ש... זה לא באמת הדפסה עם פנטון, זה פשוט סימונים של הגימורים המיוחדים האלה. בואו נעשה כרטיס ביקור זריז, אני אצור מסמך חדש, תמיד מתחיל מדפוס, אז בואו נעשה 90 על 50, דוגמה עמוד 1, ומרג'ין של 5. בליד, זה בהתאם להוראות של הדפוס, לפעמים נדרשו 3, לפעמים נדרשו 5, לפעמים נדרשו כלום, זה באמת בהתאם לדפוס, נעשה קריאייט, ויש לי פה בסיס טוב של כרטיס ביקור. בואו ניקח את הלוגו הזה ונדביק אותו פה. נקטין אותו קצת, נמקם אותו פה, ונוסיף קצת כיתובים. בגלל שאני פשוט רוצה לחסוך בזמן, אז נגיד שזה הכרטיס ביקור שלי, מקסים, בואו נזרום עם זה. עכשיו נגיד, כל מה שאני רוצה לעשות זה כאשר הם ידפיסו את זה, אני רוצה שאת הלוגו הזה שלי הם ידפיסו לדוגמה בזהב, בכסף או בכל מיני דברים כאלה. אז מספיק שתסמנו את זה פשוט באיזשהו צבע של פנטון, אתם גם לתת לו שם אחר, פשוט דאבל קליק, ואתם יכולים לשנות לו פה את השם. אז בוא נעשה דבר כזה. אוקיי, פנטונים מיוחדים כאלה אי אפשר לשנות להם את השם, בוא נעשה את זה פשטות. בוא שניתן איזה גוון שהוא לא בשימוש, כמו ורוד, נעשה דאבל קליק לוורוד. ונשנה לו פה ב-name, לכבוד את זה, ובואו נקרא לזה נגיד foil gold. תן לזה בוודא שזה spot, שזה צבע מיוחד, תן לזה ב-okay. כעת אתם פשוט יכולים לשמור את הקובץ PDF כמו שזה, ולהסביר לדפוס שמה שסימנתם כ-foil gold זה בעצם מה שצריך לקבל את ה-foil. אותו דבר, אם זה הטבעה או כל דבר אחר, תוכלים לרשום מה שזה לא יהיה. Emboss זה המילה להטבעה. אפשרות נוספת זה לשמור את זה כקבצים נפרדים. אז כדי לשמור את זה כקובץ נפרד, אפשר לעשות דבר כזה, אני יכול לשכפל פשוט את הסיפור הזה. אוקיי, אז בעמוד הראשון לדוגמה אני אעיף את הלוגו, ובעמוד השני לדוגמה אני אעיף את הגרפיקה, ואז אני יכול לשמור פשוט קובץ PDF אחד עם שניהם ולהסביר לדפוס שעמוד אחד זה בשביל הגרפיקה, עמוד השני זה בשביל השבחות, או לשמור את זה כשני קבצים נפרדים. בכל מקרה קונטרול E, תוכל לשמור פה אדובי PDF, ונזרוק את זה לשולחן עבודה, נתנה בסייב. אז פה ב-range אני יכול לומר לו את עמוד 1, את עמוד 2, או פשוט לעשות all ולשמור את כולם ולדבר עם הדפוס. אז אלה האפשרויות. במידה ובכל זאת בא לכם לשמור הכל כקובץ אחד, אז זה לא בעיה, יש רק דבר אחד שחשוב להבין, במידה ויש לכם רקע. אז אם אני אצור פה לדוגמה, רקע, בצבע כזה, וזה הלוגו שצריך לקבל את הגימור הזהב, כסף, whatever, אז חשוב מאוד לשים אותו למצב שנקרא overprint, זה כדי שלא ייווצר מצב שיהיה חור ברקע מאחורה של זהב או הכסף יהיה מעל. קשו ל-window, utilities, ואז אני תמיד שוכח איפה הדבר הזה נמצא.
Output attributes. אוקיי, בתוך attributes שמנו את זה, תעשו overprint fill, ועכשיו לשמור את זה, כי אז כשהם יכינו את הגלופות לא יהיה פחור. אם נלך לרגע לווינדר, output, ונבחר פה separations preview, נעשה פה רגע דמיה, אז ככה לדוגמה תראה הגלופה של הכסף, של הכחול, ככה תראה הגלופה של האדום, צהוב, שחור וכו'. וזו תהיה הגלופה היחידה בשביל ההדפסה המיוחדת. בוא נסדר את זה רגע, בוא נעשה את זה בצבע קצת אחר. אוקיי, הנה הפועל גולד. כדי שלא יהיה בלבול, בוא נעיף את הפנטום הזה לפח, הוא סתם בלבל. אוקיי, חשוב מאוד, תנו לגימור מיוחד שלכם צבע קצת אחר, כי אני אישרתי אותו ל-100% מג'נטה ואז הוא לא הציג את עצמו, אז אפילו שאני אוסיף לו 1% של שחור, הנה, זה כבר עובד. אז זה יהיה הגלופה. מה שבעצם אני אומר זה שכאשר ידפיסו כל אחד מהגלופות האלה, לא יהיה חור בעצם באזור הזה. זה מה שרציתי לומר לכם. כן, הנושא הזו קצת מורכב, רצו להתייעץ עם בתי דפוס אם צריך, וכמו שאמרתי, תמיד אפשר פשוט לחלק את הגרפיקה, זאת אומרת, לשים את זה בקובץ נפרד, ופה להשאיר את הגרפיקה כמו שהיא. אז דוגמה, להביא קובץ כזה, וקובץ כזה, וזה יהיה בסדר גמור, ואז אתם אפילו לא צריכים להתעסק עם צבעים מיוחדים, הם כלום פשוט אפשר לעשות את זה בשחור, וזה יעבוד, זה יהיה תקין לגמרי. אוקיי, לא עשיתי אותו נכון מסודר שלי. אבל אני מקווה שעזרתי לכם, בגלל זה פשוט נושא יחסית רחב, ונתראה בסרטון הבא.